עד שאתה לא בסיטואציה הזאת, אתה לא יכול להבין מה קורה לגוף. ופחד לפעמים הוא משתק. ואני השתתקתי. ואני חושבת שלא עבר לי יותר מדי במוח בשניות האלה, חוץ מזה שאני ממש מפחדת. אני ממש נגאלת. ולמה? למה? זה כאילו המילה הקבועה שלי עם כולם, זה פשוט לא פייר. לא פייר? יש איזה רגע אחד בשירותים, בזמן שהכל קורה, ואני כאילו בוכה בטירוף. את בוכה תוך כדי? כן, אני רק בוכה, זה מה שאני עושה, אני רק בוכה. והוא? בשיא של החיים שלו. בשיא שלו, כאילו. הוא קיבל עכשיו מתנה לכל החיים. ואני זוכרת ממש איזה רגע אחד שאני מסתכלת, היה שם חלון כזה ריבוע קטן, כמו מסגרת של תמונה. ואני מסתכלת דרך החלון, האמת, וואו. השמיים כחולים, הציפורים מצייצות, וזאת הסיטואציה שאני נמצאת בה כרגע. כאילו הדיסוננס בין החיים בחוץ, היפים, הרגילים, הנקיים, לבין הזוהמה והבהמתיות והגועל נפש שקורה פה בתוך השירותים. וזה רגע שאני לא אשכח בחיים שלי את המבט הזה החוצה ומה הרגשתי בפנים. ואני חושבת שהגעתי בפעם השלישית למצב הכי גרוע שיש, כאילו אין איפה להידרדר מזה. וכשהוא יצא מהשירותים ואני יצאתי אחריו, בשנייה אחת צפצוף באוזניים ואז אני לא שומעת כלום, כמו בסרטים. אני הולכת ואני מרגישה שכל העולם מסתובב סביבי ואני חירשת לחלוטין. וכל הדרך לסלון, כל מה שעבר לי בראש זה רומי, כולם בישראל חושבים שאת מתה, ואת הולכת להיות השפחת מין שלו עכשיו כל החיים. ואני מגיעה לסלון ואני יושבת שם על הקורסה ואני כאילו בשוק מוחלט, דמעות לא יורדות לי מהעיניים, נוטפות, כאילו הייתי מלאה במים על הרגליים כי הדמעות שלי זרמו. ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, רומי תמם או על המיש תמם? יעני, רומי בסדר או לא בסדר? אני מסתכלת ובראש לי כאילו, הבן זונה, מה אתה שואל אותי את השאלה הזאת בכלל? איך חצוף אחד, מה נראה לך שזה מה שאתה שואל אותי? ואני אומרת לעצמי, רומי, אין לך מה לעשות. יש סיטואציה, והסיטואציה הזאת זו הסיטואציה הכי חרה שנקלעתי אליה, אבל את גם בסיטואציה הזאת, את לא יכולה גם להיות לא בטוב. את חייבת להתאפס על עצמך, כאילו, וזה מה שעובר לי בראש, בזמן שאני שוכבת שם. והוא מתקרב אליי, והוא מצמיד לי אקדח לראש, והוא אומר לי, אם את תספרי את זה למישהו, אני הורג אותך.